יש הרבה ביקורת מצד הקולגות שלה, שהיא מסוג אנשים שיהיו מוכנות לעשות הכל בשביל לקבל סקופ, והיא בעצמה אגב הודתה שזה נכון באוטוביוגרפיה שהיא פרסמה. יש בזה משהו, וגם הסגנון שבו היא שואלת את השאלות, לפעמים היא שואלת שאלה רק בשביל לשאול את השאלה, לא באמת בשביל התשובה. אבל תראי אותנו מעבירות ביקורת על ברברה וולטרס, בסדר. הגענו למקום טוב כנראה. עכשיו לזובין מתה, הוא גם לא פורש עדיין, והיום הוא נאלץ להתמודד עם אתגר מאוד לא טיפוסי. הוא ניצח על תזמורת של 600 ילדים, היום בהיכל התרבות. מדובר ב-600 ילדים מרחבי הארץ, ילדים שמוגדרים כילדים בסיכון, והם משתתפים בתוכנית מיוחדת של אוניברסיטת תל אביב והתזמורת הפילהרמונית, שבמסגרתה הם מקבלים שיעורי נגינה מטובי המורים בארץ, חינם, מקבלים כלי נגינה חינם. זה משהו שהם לא היו יכולים להרשות לעצמם. היום, אחרי שהם קיבלו קצת ניסיון, הם נפגשו עם המאסטרו וניגנו יחד איתו בכתבה. שקט, מוחלט, שכל מי שמדבר יצא החוצה. קשה להשליט סדר בכאוס של 600 ילדים בגילאי 10 ומטה, אבל אם יש מישהו שיכול לנצח על הבלגן, זה המאסטרו זובין מתה. It's much harder to conduct 600 Israeli kids. Each one has a personality. Each one has an opinion already. במסגרת התוכנית סולמות, ילדים בסיכון מרחבי הארץ מקבלים את ההזדמנות ללמוד נגינה קלאסית מטובי המורים בישראל. היום, אחרי שצברו קצת ניסיון, הם מוכנים לעלות מדרגה ולנגן עם המנהל המוזיקלי של התזמורת הפילהרמונית. They have the love and the enthusiasm, and who knows, from this, if 5 of them become real professional Israeli musicians, we are happy. יש לנו ילדים רבים שלא גרים עם ההורים שלהם, וחיים במסגרות של פנימיות, כפרי ילדים, ויש לנו ילדים מאזורי מצוקה. כל הילדים האלה, בלי המוזיקה, היו במצב אחר לגמרי, ואנחנו רואים אותם פורחים. כשיואב הדרי, בן 10.5, היה בן 3, התפתח במוחו גידול שגרם לו לליקויי ראייה קשים. כשהוא מנגן על נבל, הוא מסתמך בעיקר על הזיכרון. שמעתי לך הרבה. ואתה מוכשר. You should practice and practice, and one day he'll play in the היכל התרבות. ולא רק על מוזיקה קלאסית הוא חולם. מוזיקת רוק, גאנז אנד רוזס, דפין, פינק פלויד, רולינג סטונס. הילדים התקשו הבוקר לשוחח עם מתה באנגלית. זובין מתה מדבר אנגלית, אז הייתי צריכה לבקש ממנו חתימה ולדבר איתו גם באנגלית. Sir, can you say it for me please? אבל הצליחו לתקשר איתו בשפה הבינלאומית, מוזיקה. ניגנת בתזמורת? לא, אני פעם אחרונה שניגנתי הייתה על חלילית בכיתה ב' ומאז לא הצליח. ובחוץ טיילת אגב מאז שירד השלג והסערה? עכשיו פחות מסוכן. נכון, ואני חייבת להגיד ששלג ברגע הראשון כשהוא יורד הוא מקסים וזה לבבי. כן, זה הרבה פחות רומנטי במציאות. שנייה אחרי זה נהיה בוצי כשכולם מנסים ללכת על זה, אז בקיצור לא חוויה כזאת.